בשנת תש"ח 1960 מצא יגאל ידין בכובע הארכיאולוג שלו, מצא במבצר אורדוס קד עתיק מלא בגלעיני תמרים. כשעשו בדיקה רדיואקטיבית לגלעינים הללו, גילו שמדובר במשהו לפני 1990 ומשהו שנה. זה עשה רעש בעולם, כולם התרגשו, כולם התפעלו, מצאנו גלעינים לפני כל כך הרבה שנים. הגלעינים הללו שכבו באוניברסיטה עוד 40 שנה אחרי זה, משום שלא נמצא מי שמוכן לקחת אחריות לטפל בהם, עד שבסוף נמצא. פתחו, עשו, שתלו, ועץ דקל מגרעין מלפני 1990 ומשהו שנה בא לעולם, ויקרא שמו בישראל מתושלח. כשאתה מסתכל על מתושלח, הוא נראה פחות או יותר כמו העצים שאנחנו מכירים היום. ואם תשאלו למה לא, זה פשוט שזה ככה צריך להיות. למה שלא יהיה כמו העצים שלנו? הרי גם העצים שלנו באו מלפני, מאז בריאת הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ. אז זה לכאורה די פשוט. אין פה, זה לא איזשהו דבר מפתיע. זה ברור שככה זה צריך להיות. אבל ההתרגשות, כי יש פה משהו עתיק. יש פה משהו יוצא דופן. יש פה משהו מפעם. יש פה גילוי נסתרות, יש פה את העבר העתיק שנוסח בנו נוסטלגיה, וזה מה שאנשים אוהבים, זה מה שריגש את האנשים, ויש לנו מה להתרגש מהעבר. אנחנו עברנו אותם ברמה הטכנולוגית לאין שיעור, אבל ברמה המוסרית, ברמה המחשבתית, ברמה של ההתמודדות היומיומית עם החיים שלנו, יש להם הרבה מה ללמד אותנו. והחוכמה העתיקה והספרים מלמדים שהם היו מצוינים בזה, הם היו מיוחדים בזה. אבל הנושא שאני רוצה לדבר היום זה דווקא על הטבע של האדם, שהוא מחפש לגלות דברים נסתרים, זה מסקרן אותו. הוא אוהב את זה. שימו לב, הספר העברי בנוי בצורה כזאת שמדפדפים מצד שמאל לצד ימין. צד השמאל בקבלה, בפנימיות, בסוד, מסמל את הצמצום, את הגבורה, את הקיבוץ. זה צד שמאל. צד ימין, את הגילוי. צד שמאל מסמל את הנסתר. צד ימין מסמל את הגלוי. כשאנחנו קוראים ספר יהודי, מהי השאיפה שלנו? מה אנחנו בעצם אומרים? מה אנחנו צועקים? אנחנו רוצים באמצעות הספר, באמצעות הקריאה והלימוד, לגלות את הנסתר, להגיע אל הגלוי. זה מה שאנחנו שואפים, זה מה שאנחנו מספרים לעצמנו, תוך כדי הלימוד. בכל דפדוף אנחנו עושים את זה עוד הפעם, עוד הפעם ועוד הפעם. הספר היהודי הוא מסמל גם כן את יש את המבט שלי. לכל אדם יש את העין הימנית, יש את העין השמאלית. תמיד תיקח מצד השמאל ותעביר לצד ימין. עוד הפעם ועוד הפעם. הסתכלות שלילית, הסתכלות ביקורתית, תעביר אותה, תשנה אותה, תפעל על עצמך לראות את הדברים בצורה אחרת, בצורה יותר חיובית. וכל זה קשור באופן ישיר למגילת אסתר. משום שבמגילת אסתר באופן יוצא מן הכלל, המילה יהודים מופיעה שם בשני יהודים, יהודיים כאילו. אומרים את זה יהודים. מה זה היהודים של מגילת אסתר עם שני יהודים? אומר הרבי הצמח צדק, יוד, יש יוד ימני
ויש יוד שמאלי. וכשאומרים שני יודים, תמיד יהיה אחד ימין, אחד שמאל. זה בא לומר שיש אדם כזה שהעין שלך מסתכלת עליו תמיד בצד שמאל, וזה מפני שהוא מקבל מהחלל השמאלי שבלב, מהיצר הרע. ויש בן אדם שאת העין שלך מסתכלת עליו בצד ימין, זה מפני שהוא מקבל מהצד הימני של היצר הטוב. והתפקיד שלנו זה להכניס את כולם ביחד. אנחנו כולנו יהודים, בין זה שמקבל מהיצר הטוב, בין זה שמקבל מהיצר הרע, וכולם נמצאים באותה מילה, באותה בחינה, ואת כולם אנחנו מנסים בתפיסת העולם שלנו להביט עליהם, לא בצד השמאלי שלהם, בצד הימני, ולשנות אותם שהם יהיו יהודים יותר, שיהיה בהם את הבחינה היהודית שתתגלה בהם ביתר שאת. כשאנחנו היום משוחחים, וזה כל הנושא של השיחה, לגלות, גילוי, מגילת אסתר. מגילת אסתר באלף, אסתר המלכה. מגילת אסתר בהי, לגלות את ההעלם ואסתר. והשאלה היא, מי בכלל אמר שלגלות הסתרים זה דבר טוב? מי אמר? יש אמרה של העולם שאומרת שמה שהטיפש אומר, החכם חושב. זאת אומרת, החכם חושב אותו דבר, רק שהוא מעלים ומסתיר את זה במחשבה שלו. הטיפש מגלה את זה החוצה. זה גנאי. מי אמר שלגלות כל דבר זה טוב? אולי צריך יותר לשתוק? אולי צריך להעלים יותר? אולי זה עדיף יותר? למה מגילת הסתר בהי, מגילה של לגלות את ההסתר, זה משהו חיובי? למה בכלל לחפש לגלות את ההסתר? הרמב״ם אומר לנו את זה באחד מכתביו, בסגנונו המליצי והמיוחד. לולי המשתגעים, אומר הרמב״ם. איך אומרים המשתגעים בעברית שלנו? המשוגעים. לולי המשתגעים היה העולם חרב. אי אפשר בלי משוגעים. המשוגעים הרבה פעמים מציפים על פני השטח דברים שכולם מעדיפים לא לדבר עליהם. המשוגעים הרבה פעמים מעוררים אותנו למחשבות שאנחנו בורחים מהם. יש חשיבות גם לשיגעון של המשוגע. יש לזה גם כן מעלה, יש בזה גם כן יתרון. אי אפשר בלי הטיפשות. הטיפשות מגלה משהו. כל השאלה, כאשר אתה רוצה לחיות אמת, אתה צריך לדעת את האמת. מי ממכם לא עבר את החוויה הזאת שהוא שאל את עצמו יותר מפעם אחת, אם רק הייתי יודע, אם רק הייתי יודעת שזה התוצאה, שזה הבן אדם, שזה המקום, שזה הטיול, שזה החברה, שזה המותג, אם רק הייתי יודע, הייתי חוסכת לעצמי כל כך הרבה כסף, כל כך הרבה עוגמת נפש, למה לא סיפרו? למה לא גילו? למה לא ידעתי? אז לכן, אנחנו רוצים להיות חכמים, אנחנו עם חכם ונבון, אבל מצד שני, אנחנו צריכים לדעת שלפעמים צריך למסור נפש, לגלות, ללמד, לפתח, להפיץ, להביא דעת לאנשים שנמצאים סביבנו. מרדכי היהודי, המגילה לא קרויה על שמו, היא קרויה על שם אסתר, כי היא מסרה את נפשה יותר ממרדכי. אבל מרדכי היהודי הוא בעצם האבא הרוחני של אסתר. זאת אומרת, כל הכוח המיוחד של המלכה שלנו, מלכת אסתר, כל הכוח שלה בעצם נובע מהכוח הרוחני של מרדכי. אתם יודעים שלמרדכי היה שם נוסף, במשנה קוראים לו פתחיה. למרדכי היה שם נוסף, פתחיה. אומרת המשנה, מדוע היה שמו פתחיה? שמות ביהדות זה לא סתם משהו שאהבנו את השם, אלא זה מסמל משהו על האישיות. אומרת המשנה, פתחיה זה מרדכי, למה נקרא שמו פתחיה? המשנה העברית צריכה, כן? למה נקרא שמו פתחיה? שהיה פותח דברים ודורשן, ויודע 70 לשון. הוא פותח דברים ודורש, מגלה. מגלה נסתרות. מרדכי זכה שכל המגילה, כל אסתר המלכה, כל הנס המיוחד שהיה באותם הימים, עבר באמצעותו, כי הוא היה איש שמחפש כל הזמן לגלות לאנשים דברים שהם לא יודעים. לספר להם, להעביר להם איזושהי אינפורמציה לא מוכרת, אינפורמציה לא ידועה. חברים, זה הסוד של החיים. מי שאוהב אדם, מי שאוהב עולם,
מי שאכפת לו לא מעצמו, שמשחק אותה דיפלומטי, ואיך שזה יישמע טוב, ואיך שזה ייקלה טוב, אכפת לו שהעולם מתקדם, אכפת לו, הוא עושה בשביל זה, הוא מתאמץ בשביל זה, הוא מגלה נסתרות, הוא מוציא אותם החוצה. חג הפורים, עד אלו ידע, נכנס יין יצא סוד, מגילת אסתר, כל העניין של המגילה, כל המסר של חג הפורים, בואו תראה מה עשה מרדכי, בואו תראה מה עשתה אסתר, הכל זה עסק של גילוי, תלמד מהם. עכשיו מגיע הסוד הגדול, אני חייב להציע את שני הצדדים כדי שזה יהיה פייר. אתם חושבים שבני אדם שמגלים, כולם תופכים להם על השכם? כולם מעריכים את מה שהם עושים? לא. מסתכלים עליהם, אוף מוזר. הוא אומר את האמת, הוא צודק, אבל למה הוא אומר את זה? למה כולם לא אומרים את זה? מרדכי שילם מחיר, שמבחינתו הוא היה מחיר כבד. החברים, הלמדנים, הגאונים, שהיו בקולגה שלו בסנהדרין, עזבו אותו כתוצאה מזה שהוא הפך להיות מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש. אסתר המלכה הייתה ילדה טובה, חסודה וצנועה, והיא הייתה צריכה ללכת עם כל המשתמע לאחשוורוש. להגיד לכם שזה היה ניסויים של אהבה? לא משהו. לא ניכנס עכשיו לסוגיה הזאת, אבל זה לא היה משהו. אבל היא עשתה את זה. היא גילתה, היא חשפה את זה שהיא יהודיה, היא רצתה להציל את עמה, היא שילמה על זה מחיר. כל אדם שעוסק בגילוי, משלם מחיר. על פי הקבלה והסוד, ודיברנו על זה לפני כמה שנים, מרדכי היה גלגולו של יעקב אבינו. אברהם יצחק יעקב, יעקב אבינו הוא גלגול של מרדכי. מרדכי גלגול של יעקב. יעקב כל חייו משקיע בלגלות. הוא מגלה את הפרצוף של לבן חותנו, הוא מגלה את הפרצוף של עשיו להוריו, למשפחתו, לעולם כולו. הוא מגלה לילדים שלו שנשמתו של בנו יוסף גבוהה יותר משלהם, והם כועסים עליו. האדם הזה סופג בריחות, סופג אלבונות, סופג צרות, ובלשונו, מעט ורעים היו שני חיי, ולא השיגו את שני חיי אבותיי בימי מגוריהם, וגם על זה הוא נענש, כי הוא גילה את זה, וכל חייו זה מין פרשה של גילוי ועוד גילוי, כדי לתת לילדים שלו, בסוף חייו הוא רוצה לגלות להם מתי יבוא משיח, והקדוש ברוך הוא אומר לו, סטופ! נסתלקה ממנו שכינה, את זה אתה לא תגלה, כי זה בעצם היה סמל שלו, שתמיד הוא היה מגלה דברים, הוא מסר את הנפש, ואנחנו כולנו נקראים בני ישראל. כי רוצים להעביר לנו את המסר, תהיו אנשים שמגלים. איי, אתם מפסידים? השאלה על מי אתם חושבים. אם אתם חושבים על עצמכם, אל תגלו. אם אתם חושבים על תיקון העולם והאדם, תגלו, תפיצו, תוציאו החוצה. וזה יסוד היסודות של תורת החסידות. האדמור הזה כן גילה חסידות ונכנס למעשה. יש לזה סיפורים בלי סוף. כל התנועה של גילוי יש עליה תשלום, אבל היא הדבר היחיד שמקדם את העולם. תבחרו מה אתם רוצים. התורה דורשת מאיתנו, לסיכום הדברים, לגלות. לגלות מי הוא אמן, ויש בעולם הרבה, לגלות מי הוא, להצביע עליו, שידעו להיזהר. לגלות מי היא ושתי, ושתי ההיסטורית ווושתי המודרנית. לגלות מי זה אסתר, מי זה האדם שנמצא בהלם ואסתר, ובעצם הוא מלא מלא ברוב טוב, מלא בעוצמה רוחנית. ומי הוא מרדכי? זה התפקיד של כולנו. וברגע שאנחנו עושים את העבודה שלנו ואנחנו לא מפוחדים, לא מתרגשים, לא מתפעלים, בסופו של דבר יש לנו את נס פורים. בסופו של דבר אנחנו ניצחנו. למה חשוב כל כך לגלות? המדרש אומר, ויהי עשיו איש יודע ציד
איש שדה, אומר המדרש, מתרבותו של נמרוד שהיה צד את הבריות בפיו למד. מי היה הרבה של עשיו? נמרוד. נמרוד, איש יודע צייד, נמרוד בעצמו נחשב כאדם שמומחה לצוד אנשים, לרמות. מה הסוד של עשיו ונמרוד? מה מסתתר מאחורי הדמויות האלה? יש פה משהו כללי. בכל פעם שאנחנו מדברים על מישהו שלא עומד מאחוריו כלום, איש חלול, איש ריק בערכים הפנימיים שלו, הוא חייב להיות רמאי כדי לשרוד. האדם הרמאי זה לא האדם החזק. מה קורה לנו כשאנחנו תופסים מישהו רמאי? איזה בנדיט זה, רמאי, מושחת, איזה רמאי, מוח קרימינלי. ואנחנו תמיד מרגישים שהאנשים מהסוג הזה הם החזקים. החסידות עושה הכל הפוך, מלמדת את האדם את המבט נכון. אדם שזקוק לשקרים, לרמאויות, לציד בפיו, זה האדם החלש. התפקיד של כולנו, יש לנו משימה קדושה. כל אדם, כל איש, כל אישה, בין יהודי, בין לא יהודי, לגלות את הרמאים בעולם, לגלות את השקרנים, לגלות את הבחינה של עשיו בעולם, את הבחינה של הציד בפיו שהוא עובד עליך בלשון. זה התפקיד שלנו, זה השליחות שלנו. כשאתה מתעסק עם רשעים, ועם רשעים כאלה שמסתירים את עצמם, מפני שהם חלשים, והם חיים במלחמת הישרדות כדי להחזיק מעמד, ואתה מנסה להחזיק, כמו שאומרים, לגלות אותם, אתה נמצא בסכנה. אבל הסכנה הזאת היא החובה הקדושה של כולנו, כדי לעשות עולם יפה יותר, עולם טוב יותר. אם כן, אנחנו צריכים להפשיל שרבולים, ואני רוצה לתת כמה וכמה טיפים, כלי מלחמה חשובים, נצרכים, איך אנחנו מגלים אסתר, איך אנחנו מסירים את המסכות מעל הפנים של האנשים, איך אנחנו מגלים את הטוב, איך אנחנו מגלים את הרע, איך אנחנו מצביעים על היפה, ואיך אנחנו מצביעים על המכוער, שזה חלק בלתי נפרד מהתפקיד שלנו כאן בעולם, כמו שאמרנו. אז אני רוצה להגיע לנקודה הראשונה, היא מאוד חשובה לנו, היסוד הראשון. אומרת הגמרא במסכת מגילה, כלל ראשון, הקורא את המגילה למפרע לא יצא. מה זה נקרא לקרוא את המגילה למפרע? מהסוף להתחלה. קודם כל את הפרק האחרון, אחר כך את הפרק שלפניו, את הפרק שלנו, לא לפי הסדר. לא יצא. באה התורה ללמד אותנו יסוד. אם אנחנו רוצים לגלות אסתר, מגילת אסתר, אסתר אני כל השיעור מתכוון להסתר בהי. אם אנחנו רוצים לגלות את האסתר והאלם שקיים בכל מצב שהוא, לכו לפי הסדר. לא ללכת למפרע. מדוע? משום שכל הכוח של הציד בפיו, כל הכוח של השקרנים והרמאים, זה אך ורק כאשר מבלבלים את הסדר. הם מבלבלים את הסדר של הדברים, ואז אתה מתבלבל ואז אתה נופל בתוך השק שלהם. אם רק נהיה יותר מסודרים, אם רק נדע לעשות סדר בכל תמונה שאנחנו רואים, נראה את הדברים באורח הנכון, לא יהיה לקליפות ולסתרא אחרא כוח עלינו כלל ועיקר. זה יסוד ראשון. יסוד שני, טמון ברמז שאמר אותו הרב אברהם יצחק הכהן קוק בספריו. הוא אומר שמגילה, המילה מגילה היא נוטריקון, מגל יודקי. מגל, בלשון הקודש בעברית, מה זה מגל? מגל קציר. זה כלי קצירה עתיק שהיו קוצרים בו את החיטים. מגילת אסתר, כשאנחנו רוצים לגלות העלם ואסתר שקיים בעולם, שקיים אצלנו בחיים, דבר ראשון זה ניקיון השטח. המגל הוא סמל של אסור מרע. יש לטעת, יש לי זרוע, ויש אחר כך לקצור. אבל קודם כל מסירים
את הקוצרים באמצעות המגל, מסירים את אותם הבחינות שמקשות עלינו לראות את הדברים נכון. מסירים את העשבים השוטים. מסירים את הבחינות השליליות שקיימות בשטח, ואז אנחנו יכולים בשטח הנקי, הפנוי, ליצור עולם חדש. אז הטיפ הראשון היה סדר. ככה מתקנים, כך מבלבלים את הקליפות שעניינם לעשות חוסר סדר. הטיפ השני, אנחנו מתחילים מסדר של סור מרע קודם, מגל יודקי. קודם כל לקצור, להסיר את הדברים השליליים, ואחר כך אנחנו עוברים אל הדברים החיובים, וכאן אני חייב הבהרה חשובה. כשאני מדבר על סדר, יש אנשים שחושבים שסדר זה פירוש להיות מרובע. ולא היא. לא זו הכוונה. סדר זה הפירוש הוא לטפס לפי הסדר. אבל לא לעמוד על מקום אחד, לא להישאר באותו קו, לא להישאר בריבוע. לצאת מהריבוע. ומה הסיבה שאני אומר את זה? חז"ל אומרים דבר מעניין על המלך אחשוורוש, המלך שמככב במגילת אסתר. המלך אחשוורוש, מלך טיפש היה. זה מאוד מפתיע שהתורה בדרך כלל לא מדברת בגנותו של אדם, וכאן היא באה ומודיעה לנו, אחשוורוש היה טיפש. התורה לא אומרת את זה סתם, אין לה עניין לדבר לשון הרע על בן אדם שהוא כבר שוכן אפר. התורה אומרת שאחשוורוש היה טיפש כדי שאנחנו נלמד לא להיות טיפשים. אז אנחנו צריכים להבין לפי זה במה התבטאה הטיפשות של אחשוורוש. עכשיו אני יכול לדבר על זה לילה שלם, אבל אני בחרתי משהו דווקא מהסוד, כי אנחנו בשיעור של מגילת אסתר. כשאנחנו כותבים את המילה אחשוורוש, אנחנו כותבים אותה עם וו בסוף, אחשוורוש. יש פעם אחת במגילה ובסוף המגילה שהכלל אומר שהכל הולך אחרי החיתום, אחרי הסוף. אחשוורוש שמה מופיע בלי וו. וישם המלך אחשוורוש מס על איי הים. המילה אחשוורוש, המילה הזאת בקטע הסופי הזה, שהוא הפרק הראשון, הפרק האחרון של המגילה, מופיע אחשוורוש בלי הוו האחרונה שלו. אומרים בעלי הסוד, וו זה קו פשוט מלמעלה למטה. רוצים לומר, אחשוורוש היה טיפוס שכל הזמן הלך בקו אחד. והקו האחד הזה, כל הדרך הוא הלך בקו אחד, והקו האחד הזה גמר אותו מחשבתית, עד שבסיום המגילה, אומרים לו, אתם מבינים, זה הצד השלילי של הבן אדם. השמטנו את הוו כדי שתדעו מה עשה אותו לפסיכי, מה עשה אותו למלך שוטה. בן אדם שהולך כל הזמן בראש שלו, אני אתן לכם רק דוגמית אחת. האמן הצליח לעבוד עליו ולהוציא ממנו את החותמת שלו, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, כשכל היהודים נותנים את המיסים הכי טובים, והם שווים הרבה יותר מ-10,000 כיכר כסף שהאמן נותן לו. ואחשוורוש הולך אחרי האמן בעיניים עצומות, איך אומרים? שטות. אבל אחר כך כשהוא מגלה, כשאסתר גילתה לו את השקר ואת הרמייה של אמן, מה עושה אחשוורוש? הוא אומר, אני לא יכול לבטל את הגזרה. כי כאשר המלך חתם דבר מסוים, זה נשאר אותו דבר. אני לא מבין. ואם המלך עשה שטות וחתם שטות, לא, הוא הולך באותו כיוון. אותו דבר. קו ישר. וו. אותו דבר. זה דוגמית אחת לטיפוס של הבן אדם. באים בעלי הקבלה והסוד ואומרים, זה היה מלך טיפש. האדם שרוצה להצליח בחיים זה אדם שצריך לדעת לתמרן. זה אדם שצריך לדעת לשנות את דעותיו. זה אדם שצריך לומר, טעיתי. זה אדם שצריך להיות מסוגל לשנות גזירה שהוא גזר, לשנות חוק שהוא חוקק. החיים מתקדמים. העולם מתפתח. תפסיק להישאר תקוע במה שאמרתי. אני אמרתי. אני חוזר ואומר, ולא שיניתי דעתי מעולם, אם תשמעו פעם מישהו שמדבר ככה, אני חיכיתי מישהו, אבל אם תשמעו פעם מישהו שמדבר ככה, תדעו ממי לברוח.
סכנת חיים לעמוד ליד בן אדם כזה. להיות תחת מלכותו של אחשוורוש, שאומרים חז"ל, אחרית וראשית שלו, ככה השם אחשוורוש זה אחרית וראשית שלו, זה הוו שאמרתי קודם, הוא מההתחלה ועד הסוף אותו דבר, לא השתנית 9 שנים של מגילת אסתר, נשארת אותו טמבל? לא למדת שום דבר בחיים שלך? נגמר הנס? ויסם המלך מס, גמרנו עכשיו משהו גרנדיוזי, אחרי כל זה מה שלך לספר? שמנו מס והמשכנו הלאה. רובוט, אתה לא בן אדם, תרגיש, תחווה, תהנה, תשמח, תרקוד, תצא מעצמך. אחשוורוש הוא לא בכיוון בכלל, זה לא הסמל. אז אני רק רציתי להבהיר, שלא יישמע טעות, שכשאנחנו צריכים לנצח ולגלות את ההסתר ולהסיר את המסכה מהקליפות, אין המשמעות שאנחנו צריכים ללכת כמו אחשוורוש, אחרית וראשית שלו. לא. אנחנו אמנם מתקדמים, אבל אנחנו מטפסים. אנחנו לא הולכים באותו ראש, באותו כיוון. אנחנו כל הזמן בתנועה של עלייה, שזה נקודה שהיא נורא נורא חשובה. אבל כשאנחנו נמצאים במצב שאנחנו רוצים לעלות, לטפס, אנחנו לא לבד פה בעולם. יש עוד אנשים סביבנו. לפעמים זה אנשים קרובים אלינו, לפעמים זה אנשים שאנחנו אוהבים אותם, אוהבים אותם מאוד, אבל הרבה פעמים הם גם נמצאים בראש אחר, והרבה פעמים הם נמצאים בראש אחר ברמה כזאת, שהם תקועים באיזשהו מקום, ואנחנו מרגישים לבד. איך אנחנו יכולים להתקדם, לעלות ולטפס, לגלות הסתר, ולהגיע להסתר הבא, ולגלות גם אותו, לגלות את מצפוני העולם, ולדחוף גם את האנשים שנמצאים סביבנו. איך אנחנו עושים את זה? יש ספר שנקרא ליקוטי הלכות. כתב אותו תלמידו המיוחד של רבי נחמן מברסלב. רבי נתן, בספר ליקוטי הלכות הוא כותב שמגילת אסתר, זה שכתוב בה סיפור שלם, סיפור נחמד, סיפור בתוך סיפור, אבל לא מוזכר בה השם של אלוקים אפילו פעם אחת, זה בא ללמד אותנו משהו. זה בא ללמד אותנו שכאשר רוצים לשנות בני אדם שלא מעוניינים להקשיב לך, תספר להם סיפורים. ובסיפורים תעביר מסר. וכשאתה מעביר להם את המסר, לא תמיד אתה צריך להזכיר את השם של הקדוש ברוך הוא כל הזמן, אם הם לא כלים לעניין. וכמה שזה נכון. כמה פעמים אני נפגש עם אנשים שאומרים לי, הרב, תגיד משהו, אבל שזה לא יהיה דבר תורה. שזה לא יהיה דבר תורה. בפעמים הראשונות ששמעתי כזה ביטוי, זה קומם אותי. אתה פונה אליי, הרב, ואתה אומר לי לא דבר תורה. אני אוהב להגיד, סבון ללא סבון, בירה ללא אלכוהול, רב ללא דבר תורה. זה מה שאתם רוצים. זה מצבן. אבל מה התשובה? לא. זה לא מה שהם רוצים להגיד. הם רוצים לחוות משהו, משהו שיהיה, איך אומרים, שאני ארגיש משוחרר לשמוע אותו. מהניסיון ראיתי שאת אותם הדברים שאתה אומר, והם ללא דבר תורה, הצלחת להשפיע בהם הכי הרבה. לא הזכרת את אלוקים, אבל האלוקים כיכב והביא אותם אל האלוקים ביתר שאת, ביתר עוז. זה הסיפורים שמספר רבי נתן, לזה הוא מתכוון. לפעמים אתה מעביר את המסר, האדם עם האוזניים שלו, איך אומרים, סתומות, לא מוכן לשמוע, אבל סיפור הוא שומע. כשהרבי הרייץ נכנס לכלא הסובייטי, וישבו לו שם, לא גויים, עם גויים עוד קל להסתדר, ישבו לו שם יהודים ששנו ופרשו, ההבסקציה, החבר'ה, איך אומרים, הכי קשים, והוא מנסה להעביר להם מסר, אז הוא מתחיל לספר סיפור, אז הם אומרים לו, סתום את הפה, אתה תענה לשאלות שאנחנו שואלים, אתה לא תספר פה סיפורים, לא באת לספר פה סיפורים, הוא צפצף עליהם, והוא אמר משפט רב משמעות. הוא אמר ככה, כשאני מספר סיפור, אפילו מתנגדים מקשיבים. והוא המשיך את הסיפור.
והם שתקו, והם קיבלו, ואת המסר הוא הצליח להעביר להם. אתם רוצים לשמוע מה הוא אמר להם? הוא שאל אותם, הוא סיפר להם על סבא שלו, שנפגש פעם עם קבוצה כאלה כמו שהם, והלכו ברחוב, והוא פונה, והם לא נראים יהודים, והם התחילו לומר עליו מילים קשות. אז הוא פונה להם ישירות ואומר להם, יהודים, אתם מדברים כך? הם מאוד נעלבו שהוא זיהה שהם יהודים. אז שואלים אותו, מאיפה אתה יודע שאנחנו יהודים? אז בשביל פורים אני אומר זה. הוא אומר, בברית מילה, כשהמואל חתך לך, הדביקו לך את זה על האף. ומזה אני יודע. אני רוצה לומר שיש מצב שאתה צריך להעביר את המסר לבן אדם בשפה שהוא מבין, בסגנון שהוא מבין. ואז הדברים מתקבלים באופן אחר לחלוטין, בתפיסה אחרת. אז אני חוזר, כשאנחנו רוצים לגלות הסתר של בן אדם, הוא נמצא בהלם והסתר. הסיפור, אם אתה עושה אותו נכון, עם המסר הנכון, אתה שולף את האדם ברמות הכי טובות, הכי גבוהות, הכי נעלות, הכי חשובות. אבל לא תמיד צריך להזכיר, כמו שאומרים בסיפור, אתה לא מזכיר תמיד את אלוקים. אתם יודעים, מגילת אסתר לא מוזכר השם של הקדוש ברוך הוא בגלוי. אבל יש כאלה מגילות שבכל עמוד, בהתחלה המילה המלך מתחילה את העמוד. המלך, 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 זה מין רמז כזה שרוצים לרמוז, בלי אלוקים שום דבר לא יזוז. המלך זה הקדוש ברוך הוא, בלי הקדוש ברוך הוא לא יזוז. סיפרתי לכם על אותו סבא של הרבי הרייץ, הרבי מהרש, שאת אותה בדיחה שהוא אמר לחבר'ה האלה שהוא תפס ברחוב. הרבי מהרש היה סופר סתם, הוא גם ידע לכתוב, הוא כתב כמה מגילות, הוא גם היה נגע, הוא היה עוד כמה דברים נחמדים, בנוסף להיותו רבי לחסידים. במגילת האסתר שהוא כתב, הוא הקפיד שהמילה מלך לא תופיע בכל עמוד. וואו, למה? לא מספיק שאלוקים לא נמצא, תרביץ את הקדוש ברוך הוא במילה מלך בתחילת עמוד, כמו שאומרים ברוך השם, בסעד, כאילו... איך אומרים? אם לא יועיל, לא יזיק. מה אכפת לך? מה אתה מפסיד? לא. הוא רצה להגיד לך, זה בדיוק. לפעמים אתה מעביר מסר לבן אדם שנמצא באלם והסתר. והוא כל כך באלם והסתר, שאתה צריך להגיד לו את זה בשפה שלו, בסגנון שלו, בזה, שאפילו המלך לא יופיע שם. כלום! יבש! ואף על פי כן תצליח להעביר לו את המסר. אף על פי כן תצליח לשנות אותו, אף על פי כן תצליח לגלות את האלם העמוק. זה השלב הראשוני, סיפור. בשלב המתקדם יותר, כשבן אדם כבר מבין, עומד על דעתו, אומרת לנו המשנה במסכת אבות, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אומרים המפרשים, אתם יודעים מה תמון כאן? תמון כאן שיש שני סוגים של אנשים. יש אנשים שיש להם על העדשות, על העיניים, יש להם מסך מעלים ומסתיר, הם לא רואים את העולם נכון. ויש אנשים שרואים את העולם הנכון. אתם יודעים ההבדל בין אלה שרואים נכון לאלה שלא רואים נכון? מילה אחת, תאווה. כאשר האדם ממלא את עצמו בתאוות ליבו, הוא מקבל לכלוך במשקפיים שלו. בסגוגיות, בעיניים. הוא לא רואה נכון את העולם. ככל שהאדם מסיר מעצמו את הלכלוך, הוא מסוגל לראות את העולם נכוחה. כשאנחנו רוצים לגלות את האסתר ממישהו אחר, כשאנחנו רוצים לגלות את האסתר מאיתנו, נדרש מאיתנו להיות יותר זקים, להיות יותר נקיים, להיות מסוגלים להשתחרר מהתאוות שלנו. זה ההתקדמות שלנו בלגלות אסתר. וכאן אני מגיע לטיפ האחרון והשלישי והכי חשוב בלגלות אסתר. איך מורידים את האסתר? חז"ל אומרים בגמרא במסכת עירובין, נכנס יין יצא סוד. אומר המהרש"א המפרש על הגמרא,
יין זה גימטריה 70, סוד זה גימטריה 70, זה אותה גימטריה, נכנס יין, יצא סוד, אני תמיד אומר לאנשים, אתם רוצים לשתות בפורים ערק, תשתו ערק, אתם רוצים וודקה, תשתו וודקה, אתם רוצים קוניאק, תשתו קוניאק, אתם רוצים ויסקי, תשתו ויסקי, אבל לא לשכוח את היין. רק היין, הגימטריה שלו שנכנס יין, יצא סוד. זה משתה היין. היין יש לו איזשהו כוח מיוחד. מה מיוחד ביין? מה מיוחד ביין על פני כל הבריאה כולה? יש משהו, מכנה משותף, בין היין וגם הגפן אותו דבר. הגפן וגם היין זה עץ שמשביח יותר ויותר ככל שהוא מזקין. היין זה בוודאי ככה, אבל גם הגפן, לפחות עד שלב מסוים, משביח יותר ויותר. למה אנחנו מאחלים לחתן וכלה, ענבי הגפן, בענבי הגפן, דבר נאה ומתקבל? מה אנחנו רוצים להגיד להם? עכשיו, כמה שאתם אוהבים אחד את השני, זה רק ההתחלה. אנחנו מאחלים לכם שככל שיעבור הזמן, זה יהיה כמו הגפן שהיא הולכת ומשביחה, הולכת ונעשית טובה יותר, חזקה יותר, עוצמתית יותר. היין, ככל שהוא מזקין, נעשה טוב, טעים יותר. זה מה שאנחנו מאחלים כשאתם מתחתנים. ובהקשר שלנו, אנחנו צריכים לדעת, נכנס יין, יצא סוד. הסוד זה האסתר. מי הוא זה שמגלה את האסתר? בחינת היין. מהי בחינת היין? כשאתה רואה שיש לך דבר, שככל שאתה עושה אותו יותר, אתה יותר אוהב אותו, אתה יותר מתחבר אליו, אתה יותר מתחזק בו, זה היין שלך. זה היין הנשמתי שלך. עם היין הזה תוכל לגלות סודות של כולם. כשאתה רוצה לדעת איך מגלים אלם ואסתר, אתה רוצה לחקור איזשהו נושא, אתה רוצה לגלות איזשהו משהו סודי שנמצא מתחת לפני השטח, דע לך שהדרך לעשות את זה זה באמצעות יין, כלומר דבר שהוא מתחזק כל הזמן באישיות שלך, לא דבר שהולך ונחלש ונמאס לך ממנו מיום ליום. זה הסדר, זה הבריאה, ככה אנחנו מתקדמים. אוקיי, אז עברנו את החצי של השיעור. אז השאלה היא, בשביל מה הקדוש ברוך הוא בכלל עשה אלמים והסתרים בעולם? בשביל מה? לא היה יותר טוב שהכל גלוי, הכל חלק, הכל נראה בצורה בהירה? בשביל מה צריך את האלם הזה, את הקושי הזה, את הדברים הלא ברורים, שכל אחד, אנחנו כל הזמן מתקדמים בחיים, אם אנחנו שמים לב, כמו באופק. אתה עומד על גבעה, מסתכל על האופק, מסמן איפה הוא נמצא, מתקדם, ככל שאתה מתקדם, זה קו דמיוני שמתרחק ממך. כל דבר שאתה חשבת שבזה סיימת, זה העניין, יש לי שאלה, יש תשובה, הכל בסדר, מתברר לך שזה לא בסדר. כל הזמן רק מתברר שיש יותר ויותר בעיות. ילד בכיתה א' בטוח שכשהוא יגיע לכיתה ב' יהיה הכי נפלא והכי טוב, וכל הקשיים האלה וכל המורה הזאת והכל, וכשהוא מגיע לכיתה ב' הוא רק מגלה. דיברתי פעם עם ניצול שואה אחד, אני כבר לא זוכר באיזה מחנה הוא היה, אבל הוא מספר שיום אחד הגיעו ואמרו שמי שרוצה לעבור למחנה אחר יש אופציה עכשיו. הוא אמר לעצמו, יותר גרוע מכאן לא יכול להיות. הוא אומר, אבל לא האמנתי שיכול להיות גרוע פי 20 יותר. הוא עבר, והוא אומר, מה היה שם? הוא מתאר את זה בספר גם כן, הספר שהוציא. אני רוצה לומר שהאדם כל הזמן נמצא בתנועה הזאת של גילוי הסתרים. אתה רואה שזה מגמתי אצל הקדוש ברוך הוא, שהוא יצר את העולם בסגנון שכל פעם אתה מקלף, כמו בצל, עוד משהו, עוד משהו, עוד עניין. שאלה היא, בשביל מה כל האלם והסתר הזה? לא מספיק, באה הגמרא במסכת חגיגה ואומרת, אתה יודע מה? צריך בכלל, האסתר הוא כל כך חשוב בבריאה, חלק אינטגרלי ממנה, חלק אינטגרלי מעם ישראל. אומרת הגמרא, משפט שנשמע מפחיד, כל מי שאינו באסתר פנים אינו מהם. הוא לא מעם ישראל, מי שלא באסתר פנים לא מעם ישראל, וואי, מפחיד. מה זה? לא, מי שלא באלה, מה זה? מה התשובה?
האלם ואסתר שברא הקדוש ברוך הוא בעולם זה טריגר. אנחנו עם מאז חטא עץ הדעת ישבנו שם בגן עדן, אכלנו על האש שמלאכי השרת צלו לנו, אדם הראשון הכל יש לו, לא צריך לעבוד, לא צריך. גן עדן עלי אדמות, ואז מתחיל חומרים, אני קורא לזה קיב קיבה. אין לך מה לעשות עם עצמך, אז אתה מתחיל לאכול את עצמך. האישה אשר נתת עימדי, וסיפורים, ופה, וכל, מכל עץ הגן, אכול תאכל. מכל עץ הגן, אכול תאכל. את הכל אתה יכול לאכול, הוא מתחיל חיובי, הכל תאכל. רק את זה אל תאכל. דבר ראשון, הוא צריך לאכול מההוא. לא. טעמת כבר ממשהו אחר? תאכל, תמלא את הבטן קודם. לא, דבר ראשון מזה. אתה רואה שכשבן אדם יש לו רוב טובה והכל הולך לו והכל מסתדר לו, הוא הופך להיות מסתול, הוא מתחיל להתבלבל, לא הולך לו. מאז אלוקים החליט, אני מוציא אותו ואני מעביר את העולם למצב של אלם ואסתר וגילוי ומגילת אסתר ואלם ואסתר ומגילת אסתר וכולו וכולו, וזה כל הזמן ככה, כי אחרת האדם לא מתקדם לשום מקום. אבל אומרים בעלי הסוד שהעומק של מאמר חז"ל זה מי שאינו באסתר, מי שכשהוא רואה אסתר הוא לא רואה באסתר פנים, הוא לא רואה באסתר גילוי, אינו מהם, הוא לא מהעם היהודי. העם היהודי זה אחד כזה שכשהוא מגיע לאיזושהי בחינה של קושי, הוא יודע אוטוטוטוטו, כאן תמונה, פה תמונה סוד, פה העניין. אתם רוצים ראיה לזה שאנחנו כאלה? היינו במעמד הר סיני, אלוקים אמר אנוכי השם אלוקיך, שמעו את זה מכל הכיוונים, היה שם מחזה פעלולים שאנחנו לא יכולים לדמיין. קיבלנו את התורה, קיבלנו אותה מרצון? לא, לא מרצון, מכפייה. כפה עליהם הר כגיגית. מתי קיבלנו אותה? ברצון, בפורים. בפורים כשהכל לא היה טוב ורוצים להרוג אותנו, בוא תביא תביא, באמת אנחנו נשיקה, אלוקים אלוקים, הכל בסדר. תגידו, אתם נורמליים? כן, בדיוק, אנחנו בדיוק כאלה. כאשר אנחנו נמצאים במצב שהכל יש, לא, לא צריך, לא בא לי. כשאתה נמצא במצב שהכל אין, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. עם כל העוצמה, עם כל החשק. הגילוי הכי גדול נמצא באסתר הכי גדול שלכם. אתם יודעים, אמרתי שבמגילת אסתר לא מוזכר השם של הקדוש ברוך הוא. אמרתי שאפילו במגילות של חב"ד, אפילו המלך בתחילת העמוד לא מופיע. אבל הוא כן מופיע בראשי תיבות של כל מיני פסוקים. אתם יודעים ששמו של הקדוש ברוך הוא יוד, קי, זה ה-הי, וו, קי, לפי הסדר, מופיע בפסוק הכי לא צפוי. בפסוק הכי בעייתי לכאורה, בפסוק של האחי אלם ואסתר במגילה, שם מופיע שמו של הקדוש ברוך הוא בראשי תיבות. אסתר מבקשת מאחשוורוש, יבוא המלך והמן היום. יבוא יוד המלך ה' והמן ו' היום. שם מופיע שמו של הקדוש ברוך הוא. מה התורה רצתה לגלות לנו? שאם אתם רוצים לדעת איפה ההצלחה שלכם נמצא, איפה סוד שם ההוויה שלכם האישי נמצא, לכו לנקודה הכי חשוכה שנראית לכם חשוכה בחיים שלכם, תחפרו שם, שם זה נמצא. אלוקים סימן לכם את זה, הוא רק דורש ממכם נחישות, אמונה, ביטחון, ותהיו רגישים לאותה נקודה בעייתית, ושם תגלו אותה. אומר את זה האדמור הראשון לבית גור, בעל חידושי ערים. אומר, תדעו, המספר 10 ביהדות זה מספר של גילוי. יש לנו את 10 המאמרות שבהם נברא העולם, אין לך גילוי יותר גדול מזה, כל בריאתו של העולם, בסימן של 10. 10 הספירות וכולו. יש לך 10 הדיברות, הגילוי האלוקי בעולם, נתינת התורה. אז הוא כאילו תופס את היד ושם על הלחי ואומר, אבל יש גם 10 המכות בחג הפסח. הוא אומר, ללמדך שלפעמים אהלם ואסתר, שבא אפילו בדמות מכות, הוא גילוי גדול. דווקא הפוקוס שלך מדייק את עצמו
דווקא במצב שלפעמים אתה מקבל קצת, כמו שאומרים, מקבל. מקבל, ביידיש אומרים משכנתה, אתה מקבל קצת, מקבל קצת מנה. סרט המכות. מתי המצרים הבינו? מחטפו קצת. לא נורא. כשבן אדם מרגיש שהוא עכשיו חוטף, ואני מאחל לכולם שיהיו מספיק חכמים ולא יגיעו למצב הזה, אבל כשבן אדם חוטף, שידע שכאן, כאן, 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 הסוד של האוצר, של החיים שלו, נמצא, שיקשיב, זה לא אלם, זה גילוי. זה עשרת הדיברות, זה עשרת המאמרות, זה עשרת הספירות, זה גילוי. ספירה מלשון ספיר, זה רק טוב. אתה צריך רק להיות קשוב להקשיב למה שהוא אומר. וכאן אני מגיע לדבר גרנדיוזי, שאומר אותו הרמב"ן, בפירושו על התורה בסוף פרשת בו. אומר הרמב"ן, מן הניסים הגלויים, המפורסמים, האדם מודה בניסים הנסתרים. עד כאן מאוד מובן. כשאתה רואה ניסים גדולים, אז אתה מבין שהקדוש ברוך הוא גם עושה ניסים נסתרים שאתה לא ראית אותם. אבל כאן הוא אומר משפט, שזה משפט מפתח ביהדות, שהם הניסים הלא גלויים, הניסים הנסתרים, שהם יסוד התורה כולה. יסוד התורה כולה זה שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים נסתרים. יסוד התורה כולה שאתה לא רואה את הכל. יסוד התורה כולה זה שתדע שמה שנראה לנגד עיניך זה לא זה. יסוד התורה כולה זה שאם עשו לך נס גלוי, לא משהו. אתה לא משהו. זה נשמע הפוך. לבני המאה ה-21 זה נשמע להם הפוך. לא משהו. אני גדלתי על זה. אצלנו זה היה ידוע בתור ילדים. אתה עומד לפני הרבי, אם הרבי לא חייך אליך, אתה בסדר. אם הוא חייך אליך, אתה לא בסדר. תאמינו לי, אני לא צוחק אתכם. זה בדיוק מה שגדלנו כולנו על היסוד הזה. אם הרבי נופף לך עם היד, סימן שהנשמה שלך צריכה חיזוק עכשיו. אם הוא לא נופף לך, סימן שאתה מאוד חזק. ככה בדיוק. ואני רוצה לומר לכם שזה ביהדות הולך לאורך כל הדרך. קחו דוגמה. עברנו את הים, יצאנו ממצרים, נקרא הים. כשנקרא הים, היו שם ציפורים, והם שרו איתנו, אז ישיר משה ובני ישראל. איזה יופי. אז מגיע שבת שירה, אנחנו נותנים להם קצת זה, כי אנחנו שמחים שהם שרו איתנו ביחד. הרבי שואל, רגע, רק הציפורים שרו? החמורים לא שרו? הבהמות, הפרות, הכבשים לא שרו? האמת היא שכולם שרו. שואל הרבי, אז למה דווקא הציפורים מקבלים, איך אומרים, את הדייסה הזאת, את מה שנותנים להם לאכול? למה הם דווקא? למה? מה יוצא דופן? אז הוא אומר דבר מעניין, הוא אומר, תדע שהבעלי חיים הבהמות, הם באים מחומר מאוד עבה, מארבעת היסודות. הם גסים יותר מהעופות. העופות, ציפורים, הם עדינות יותר. הם באים, יש להם יותר יסוד של אוויר, לכן הם יכולים לעוף. כוח המשיכה פחות שולט עליהם. הם יותר מים. בלשון של רשי, הם באים מן הרקק. לא מהחול, אלא מן הרקק. ואז הוא אומר דבר מדהים. הוא אומר, ככל שאתה יותר בהמה, האדם אומר, ככל שאתה יותר בהמה, אתה מתרגש יותר מנס גדול יותר. ככל שאתה יותר עוף, עדין, אתה מתרגש פחות מנס גדול יותר. הוא אומר, זה שהבהמות התרגשו מקריאת ים סוף, זה בכלל לא פלא, כי זה היה נס גרנדיוזי. החידוש זה שהעופות התרגשו. כי הן עדינות יותר, והן לא היו צריכות להתרגש לפי הטבע שלהן מדברים גרנדיוזיים, אבל הן בכל זאת התרגשו, אז אומרים להן, טוב, יאללה, תיקחו. אבל זה היסוד שהוא רצה להגיד. כשאתה אדם, זה היסוד הזה של הרמב"ן, כשאתה אדם קטן, אתה מתרגש מנס גלוי. כשאתה אדם גדול, אתה מתרגש מנס קטן. איזה יופי, תודה הקדוש ברוך הוא. שקמתי בבוקר, שאני נושם,
שאני חי, שאני תואם, שאני מרגיש, שאני רואה, שאני שמח. איך אומרים המרוקאים? איזה הוא העשיר השמח בחלקו? עיניים, שיניים, ידיים, רגליים, זה עשיר. יש לך את זה? תשמח. מה הבעיה? האדם שיודע מלהתפעל כשהוא זכה ב$10 מיליון בלוטו, זה אדם? מי לא היה מתפעל מזה? גם חמור היה מתפעל. חמור לובי. מצאו כל אחד עם 90 חמורים לובי ממצרים. החידוש זה שאתה נהנה מהכוס קפה שלך בבוקר. מהכלום שלך, מהציוץ של הציפורים, אתה גם נהנה. זה האדם המיוחד, זה האדם העוצמתי, זה האדם שיודע לגלות את הנסתר, את היופי שבטבע של הבריאה, את היופי, את השמחה שקיימת כמו שהיא, לא באיזה שהם דברים יוצאים מגדר הטבע, לא באיזה שהם דברים שהם אומרים משהו פנטסטי. הפנטסטי הוא כל הזמן. איך אומרים את זה בעלי המחקר בעם היהודי? הטבע ניסים תחופים הוא. הטבע, זה פשוט ניסים ש... איך אומרים, כמו בווידאו, זה נראה לך אותו דבר, זה עוד תמונה ועוד תמונה, עוד תמונה, זה נראה אותו, נראה פשוט, זה לא פשוט. זה נס, זה חוזר על עצמו, זה לא חוזר על עצמו, זה בדיוק העניין. מוריי ורבותיי, מי שרוצה להיות אדם שמח, מי שרוצה להיות אדם מאושר כל החיים, הוא צריך להמשיך את פורים כל השנה. אבל איך ממשיכים את פורים כל השנה במובן הפנימי שלו? כל יום נשתה, יש אנשים שאוהבים את מה שאני אומר, נקום בבוקר, נשתה בקבוק, ואיך אומרים, כל היום. גילוי האסתר שעליו אני מדבר, שהגילוי האסתר הפורימי, זה לדעת לקרוא את המגילה באופן הנכון, באופן כזה שכל השנה כולה אנחנו כל הזמן נגלה אסתר. מאוד חשוב לשמוע קריאת מגילה. איזה קריאת מגילה חשובה יותר? של הלילה או של היום? של היום. אדם שיודע שיש לו רק אופציה אחת, או בלילה או ביום, שישמע ביום. הקריאה של היום היא חשובה יותר. קריאת המגילה, בזמן שאנחנו קוראים את המגילה, אנחנו מקבלים איזושהי השראה אלוקית גבוהה מאוד, שהיא נותנת לנו כמעט רוח הקודש גלויה. לכל השנה כולה. מי שיסתכל באותיות, מי שיקשיב לכל מילה ומילה, מקבל מטען של עוצמות לאינטואיציות אמיתיות, מדויקות לכל השנה כולה. מגילת אסתר, לגלות את האלמים והאסתרים של הדילמות היומיומיות שלנו במשך השנה כולה. חשוב מאוד, זה אמנם, איך אומרים, משתה ושמחה, אנחנו בשמחה. ומשלוח מנות, גם כן, מה, לא בעיה. ו-20 אגורות בצדקה, שזה המינימום של מתנות לאביונים, גם כן. מגילת אסתר. מגילת אסתר, זה דבר חשוב. ברגע שאנחנו עושים את זה כמו שצריך, אנחנו מקבלים עוצמה. למה דווקא בפורים, בזמן שקוראים מגילת אסתר, בזמן שמקבלים את האינטואיציות לכל השנה, דווקא בפורים אנחנו מגיעים למצב שאומרים לנו, עד לא ידע. צריך גם לשתות, צריך גם להשתקע, צריך, כמו שאומרים, להגיע למצב של למעלה מהשכל. אתם יודעים למה? משום שהגילויים שאנחנו מקבלים, בזמן קריאת המגילה כל כך גדולים, שלא תמיד השכל שלנו כלי להכיל אותם. אתם זוכרים את בלעם? בלעם שעומד עם האתון שלו, והיא הולכת ימינה ושמאלה ומועכת לו את הרגל, ואז הוא שואל אותה למה, היא פותחת את הפה, ואז הוא מדבר איתה כמו עם בן אדם, ובסופו של דבר היא מגלה לו שיש מלאך, ואז הקדוש ברוך הוא מגלה את עיניו, ומתברר שהיא ראתה את המלאך לפניו. שואלים המפרשים, למה בעל חיים ראה לפני הנביא הגדול כמו בלעם? התשובה היא שככל שיש לך יותר שכל, אתה רואה פחות. אתה מסוגל לראות דברים נסתרים מיסטיים פחות. האדם, ישנם דברים שהוא לא יכול להכין. הבהמה רואה דברים מסוימים שהאדם לא רואה. שיכניס לנו קצת ענבה, לא יקרה לנו שום דבר, זה בסדר גמור. וזה בדיוק מה שקורה לנו בפורים. אנחנו מקבלים לראות דברים נסתרים, לפחות בתת המודע שלנו, לתחושות, אנחנו מקבלים לראות תחושות חזקות מאוד, עוצמתיות מאוד, שאם אנחנו
אם אנחנו לא נעמיד מול העיניים שלנו את ה, את ה, את העד לא ידע בפורים, אנחנו לא נהיה כלים להכיל את זה. אבל אני מבקש ממכם, יום אחד אחרי פורים, בשושן פורים, כשאתם תחזרו לעצמכם אחרי שעדי האלכוהול יעברו מן העולם, אז אתם, אתם תתבוננו ואתם תראו שאתם אנשים אחרים. אתם תראו שיש לכם הרבה מאוד דברים שספקות שעמדו לכם בראש ובאיזשהו מקום הם נעלמו. כבר לא קיימות. למה? שמחת פורים באיזשהו מקום, העד לא ידע של פורים, ההערה של מגילת האסתר גרמה שאנחנו נצא מה, מההלם והאסתר הפנימי שלנו. לא תמיד אפשר להיות עם שכל, לפעמים צריך להיות למעלה מהשכל, וזה הנקודה החשובה. המגילה הזאת, זה מגילה שהיא לא תתבטל לעתיד לבוא. שאל אותי פעם מישהו, אני רוצה להשקיע או במגילת אסתר או בחנוכיה מכסף. אמרתי לו, תקנה את שתיהם, זה לכל החיים. אומר לי, אבל משיח מגיע. אמרתי לו, הנרות הללו לא בטלים וגם המגילה הזאת לא בטלה. שניהם חשובים, שניהם קיימים לנצח. אז השאלה היא, למה המגילה הזאת לא בטלה לנצח? אז אני רוצה לומר משהו מאוד מאוד חשוב. אנחנו בטוחים שכשיבוא משיח, אז הכל יהיה גלוי. ואיך אומרים, הקדוש ברוך הוא יותר לא יסתתר מאיתנו. זה נכון, אבל לא מדויק. אתם חושבים שלא יהיה הבדל בין אדם לאדם בהשגות שלו? אתם חושבים ש, שכולם יראו את אותו דבר, את אותה בחינה באותה עוצמה? לא, יהיה הבדל. עדיין יהיה דברים שבעיני אדם אחד זה אסתר, ואצל האדם השני זה גלוי, והוא יצטרך להגיע. הסוד הזה עדיין יימשך, הסוד של הגילוי, ולכן אומרים לנו שמגילת אסתר לא תתבטל. באים להעביר לנו מסר, אסתר וגילוי, אסתר וגילוי, גילוי ואסתר יהיה כל הזמן. עכשיו, מי זה האדם שמוכן לביאת המשיח? זה האדם שלמד לגלות אסתרים כאן בעולם הזה. זה האדם שלמד להסיר מסכות כאן בעולם הזה. זה האדם שאוהב את זה, בוחר בזה, ומשתדל לעסוק בזה. אז, אחד כזה, יש לו סייעתא דשמיא הגדולה. אבל אני למדתי שאם אין גם רווחים בשטח, אז קשה להפעיל אנשים. אתה רוצה לפעול, לגרום שהילדים יעזרו לפסח, תיתן להם משהו. אני רוצה לומר לכם שהעבודה הזאת של גילוי ואסתר, ולגלות האסתר, זה עבודה שיש מתן שכרה בצידה. אני אומר את זה בקצרה, אבל זה דבר שהוא, זה דבר שיש לו היבטים ביחס לכולנו. יש לנו שתי דמויות שאומרים עליהם ביטויים נצחיים, באופן חריג. על יעקב אבינו אומרת הגמרא במסכת תענית, יעקב אבינו לא מת. על דוד המלך כתוב, דוד המלך יחי אדוני המלך דוד לעולם, ומכאן יצא דוד המלך חי וקיים. העניין הזה של הנצחיות את שתי הדמויות הללו נובע כתוצאה מזה שהם כל הזמן התעלמו מהאלמים וההסתרים שהיה להם בחיים. הזכרתי את יעקב אבינו קודם, יעקב אבינו כל הזמן היה לו קושי וכל הזמן התעלם מהקושי. דוד המלך כל החיים שלו זה, איך אומרים, אפשר לומר שעת ייסורים, אבל זה הבן אדם שבטוח שהכי טוב לו בחיים, זה הראייה האופטימית שלו, זה משהו מודל ל, לא יודע אם לחיקוי, אבל לקנאה, כאילו לרמה כזאת של בן אדם, שאומר, אך טוב החסד, ירדפוני כל ימי חיי. כל החיים שלו רק נראה סבל רודף, סבל רודף, סבל רודף, מכל צד ופינה, והוא פשוט אומר, אני, רק טוב היה לי כל הזמן. דוד המלך הוא סמל של אדם אופטימי שכל הזמן רק מחפש לגלות את ה... לא, זה לא נובע מהתימות. הוא חיפש את הטוב שבתוך הרע, כמו יעקב אבינו. אז שתי הדמויות הללו אנחנו רואים שהם הפכו להיות נצחיות. וזה סוד כמוס. אדם שעוסק בלראות את הצד החיובי של החיים, זה אדם שזוכה גם לאריכות ימים גשמית, אבל הוא לא נשכח מהאנשים שנמצאים סביבו. אנשים אופטימיים, אנשים אוהבים,
הם האנשים האהובים, הם האנשים שנשארים חיים בתודעת הציבור. הציבור, האנשים זקוקים למילה טובה, למילה מעודדת, למילה מלטפת, לטפיחת יד על השכם. אדם שעסוק בלגלות את ההיעלם של העולם, ככל שהוא עשה את זה יותר ויותר, לא רק לעצמו, אלא גם לסביבה שנמצאה סביבו, הוא פשוט לא מת. הוא נשאר חי. התובנות שלו והאישיות שלו, המקסימים, נשארים כל הזמן ורק הולכים ומתחזקים כל הזמן בצורה שאין לה אח ורע בתוך העולם. אז כשאתם שואלים אותי, אז מה אנחנו מרוויחים מגילוי האסתר? אתה מרוויח שאתה אף פעם לא מת, אתה נשאר כל הזמן. במציאות אתה נשאר כל הזמן, גם בפיזי, באריכות ימים ושנים, וגם בכלל אתה נשאר כל הזמן. אני רוצה לסכם את הדברים ולומר מילות סיום. דבר ראשון, יש מעלה בגילוי סודות. לא גילוי סודות של אנשים אחרים, אלא גילוי סודות הבריאה, ההוויה, לציבור. לגילוי הזה יש מחיר, אבל המחיר הזה משתלם כי אתה מקדם את העולם יותר. כשמורידים את המסכות מעל פנים של אנשים, מרחיקים את הרע, האנשים רעים, מרחיקים את הרע מהעולם, וזה חשוב. כשרוצים לגלות נסתרות, עושים את זה על ידי סדר. חייבים לעשות את העבודה של גילוי הנסתרות באמצעות סדר. הסדר זה שקודם כל עושים סור מרע, ניקיון העשבים השוטים, ואחר כך ועשה טוב, הזריעה והשתילה. כשיש אדם שקשה מאוד להשפיע עליו, עושים את זה באמצעות סיפורים, בלי להזכיר אפילו ברמז את אותם הדברים שהוא לא רוצה לשמוע. כשהאדם מתקדם יותר, ככל שהוא מרחיק את עצמו מהתאווה, הוא נעשה יותר כלי לגילוי. אסתר, כל אסתר בחיים, יוצר כמיהה לגילוי, ואז הגילוי מופנם בליבו של האדם ביתר שאת, ביתר עוז. כשאנחנו רוצים לדעת איפה סוד ההצלחה והמזל שלנו, תסתכלו איפה האסתר חזק יותר, סמיך יותר, ואז אתם תדעו שמה נמצא הסוד של המזל, הוא יתגלה משם. לפעמים גם מכה היא בעצם מסייעת לגילוי, ואדם לא צריך לסנוע אותה כל כך. כשהאדם מתבונן בניסים שבתוך הטבע, והוא מתפעל מהם, זה מגלה על העוצמה הגבוהה ביכולת שלו לגלות נסתר בעולם. כאשר האדם מתפעל רק מניסים גלויים, אז זה רמה, אבל זה רמה רוחנית קטנה יותר. היין, שזה בחינה של התמדה, היין זה בחינה שהולכת ומתחזקת כל הזמן, היא כלי לגילוי האסתר. כשאנחנו קוראים את המגילה בכוונה, זה סגולה שיהיה לנו גילויי אסתר לשנה כולה. לא לברוח מזה, כי גם לעתיד לבוא אנחנו נצטרך לגלות כל הזמן אסתרים, אז כדאי שנעשה שרירים עכשיו. העסק בעשייה של גילוי, הוא מביא את האדם להיות נצחי כאן בעולם, ורק מילה אחת לסיום, טיפ לגילוי. היו חסידים, חסידי חב"ד, ההתחלה שלהם פה בארץ הייתה בתל אביב, אחר כך כפר חב"ד ועוד. היה להם בית כנסת בנחלת בנימין, ששם ישבו, למדו, התוועדו, זה היה משהו נוסטלגי. אז היו שם אנשים שהמוח שלהם וההשכלה החסידית שלהם הייתה נורא נורא גבוהה, ופעם הם התווכחו על איזשהו רעיון מאוד עדין בפנימיות התורה, בתורת הסוד. הם רצו לדעת, יש מושג שנקרא הצמצום, והצמצום, הצמצום הראשון שמדבר עליו רבי חיים ויטל והריזל, הוא נקרא הצמצום בדרך סילוק. אז כן, שממנו יצא העולם. אז היו שני חסידים עמקנים כאלה שהם רצו לדעת, כשאומרים לך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצמצום דרך סילוק, ויש על זה משלים, איזה סוג של צמצום זה היה, האם מתכוונים שזה באמת ככה היה, או שזה רק משל? כאילו, משל. בכלל, הגישה של הרמח"ל בקבלה, זה שכל הציורים הקבליים זה רק משל. והגישה של החסידות, זה שהמשלים שמופיעים בקבלה וסוד, זה לא משל, זה כפשוטו. זה אחד ההבדלים בין קבלת חב"ד לבין קבלת הרמח"ל, ובעקבותיה קבלת הגאון מווילנה, אבל זה נושא לשיחה בפני עצמה.
אז הם דנו בנוגע למשל ספציפי, סילוק, צמצום בדרך סילוק, האם זה היה משל או שזה בדיוק ככה. כל אחד אמר את דעתו. נכנס חסיד שלישי בדיוק לבית הכנסת, כשהם מסיימים את הוויכוח. החסיד הזה היה, איך אומרים, אביר דעה עוד יותר מהם. הוא עוד למד בחיידר ביחד עם הרבי, קראו לו רבי נחום גולדשמיד. הוא נכנס והם קופצים עליו, אומרים לו, מה אתה אומר? צמצום בדרך סילוק, זה משל או שזה כפשוטו? מה אתה אומר? אנחנו רוצים לדעת מי צודק. הוא מסתכל עליהם ככה בעיניים חכמות ואומר, האמת, אני לא יודע, אבל אני יודע מי ממכם אמר מה. זה אומר משהו על האישיות של האדם, האם הוא מחפש כל דבר לעשות אותו אליגורי ומשל, או שכפשוטו. הוא ידע לקלוט באישיות מי אמר מה. ואני רוצה לומר לכם, שכשאנחנו מדברים על אסתר ועל גילוי בחיים שלנו, אל תהיו אנשים כאלה שכשמגיע משהו לא ברור, אתם סוגרים את סוגרים בסטה ואומרים, אין מה להבין פה, זה לא מובן, זה לא הגיוני. אני זוכר שכשהייתי בחור צעיר, והייתי לומד איזה קטע רשב"א, או קטע רש"י, או קטע גמרא, שלא הבנתי, אז הלכתי לרב, אני לא מבין כל הקטע הזה. אז הרב שלי אמר לי דבר מאוד חשוב, שזה מלווה אותי עד היום. הוא אומר, כשאתה מגיע לקטע שאתה לא מבין, אחר כך ראיתי שזה לא רק קטע בלימוד, זה גם קטע בחיים. כשאתה מגיע לקטע שאתה לא מבין, בוא נקרא את הקטע. אז את המילה הזאת הבנת, וגם את המילה הזאת הבנת. אז גם את המילה הזאת הבנת. אז אתה מבין את זה ואת זה ואת זה, אז תגדיר לעצמך ברור מה אתה מבין ומה אתה לא מבין. ואז יבוא יום ותבין. אבל אם לא הגדרת לעצמך מה אתה כן מבין בתוך מה שאתה לא מבין, ומה אתה לא מבין בתוך מה שאתה לא מבין, אתה לעולם לא תצא מהתסביך הזה. אז אני רוצה לומר לכם, זה בדיוק מה שעשה אותו חסיד. אני לא יודע אם צמצום כפשוטו, בדרך סילוק, זה היה משל או לא, אבל אני יודע לפחות מי אמר מה. לפחות משהו אני כן יכול לענות. אני רוצה לומר שכל פעם שאנחנו רוצים לגלות, צורת ההתגלות של הדברים האלוקית כאן בעולם הזה, היא שלבים שלבים. תגדיר לעצמך מה הבנת, תגדיר לעצמך מה לא הבנת, וסוף ההסתר להתגלות. תודה רבה.